לפני שהקולנוע הפך לאומנות הלכנו אליו לחלון לחלון לפני שאנטוניוני נכשל בגאונות אהבנו ללכת כל יום ולראות שפתיים ורגליים ברילנטין ורינטינטין גברת עם קמליות בין השף לאלדין בסרטים של פעם יכולת לאהוב עם השירים של פעם יכולת לגוב יכולת לשים את היד וללחוש לה יכולת לשבת בצד ולבחוש לה אבל היום דבר היום אבל היום דבר היום לא נעים להתנשק בסרט של פליני איך אפשר שיתחשק בסרט פזוליני בגלל ויסקונטי זה פירלי קורסאווה וגודר לא תפסתי שום דבר עכשיו צריך לשנוע תולדות והרצאות ניתוח לפני ואחרי עכשיו צריך בשקט לשאת בתוצאות של איך וכיצד והרי ולראות סמים וחוסר קשר גז מרעיל ווייטנאם דיאלוג חסר כל פשר וגברים ללא עונה הסרטים של פעם לא בא להתאמץ עם השירים של פעם יכולת לגהץ יכולתי לשיר בין הסיר והמחר לחלום איך שגר בו אותי מנצחת כי רק אתמול היה גדול כי רק אתמול היה גדול כל דירה הייתה מבצר וכל מיטה שני דונם הלב היה נשבר בכל מקרה רק דושה ואז במגדלורים באוריונים רקסים בית העם התאהב כל העולם